נשים יקרות, שבעה היכלות יש, אמר רבי שמעון בר יוחאי. ההיכל הכי גבוה זה היכל של מזכה הרבים. בואי והצטרפי אלינו למצווה יקרה, מצוות הפרשת חלה. המצווה הזאת היא שסגולותיה ידועות בזרע קודש בר קיימא, בשלום בית, בפרנסה טובה, בזיווגים הגונים. התקשרי אלינו מספר טלפון שמופיע מיד על המסך, ואנחנו נשמח לבוא לביתכן ולשמח אתכם במצווה יקרה, מצוות הפרשת חלה. רוצים גם אתם להפתיע עם חוג בית בבתיכם? חייגו עכשיו אלינו ונשלח עליכם את מיטב הרבנים והרבניות. 073-222-1290. הידברות. ברכה בכל בית.